רבותיי, אנחנו לא מבינים כלום. אדם חושב, אם אני אדבר, אז אנחנו, וואלה, ואנחנו נשטוף אותם. מה תשטוף? מניעת לי חברת גרניקי, מה אתה? סתום את הפה שלך. תלמד לסתום את הפה. צריך לדעת לסתום. מישהו זרק לך מילה, אתה לא יודע מה אתה יכול להרוויח מהשתיקה הזאת. אין לך מושג, רבותיי, אין לנו מושג, אין לנו מושג. אנחנו רואים דברים כזבנג וגמרנו, בוא ניתן לו אחד בראש. שטוק! זה הזמן שמשמיים. רבי נחמן בן ברסלב, עליו שלום, כותב. אדם שמנסים אותו בכעס, בביזיון ובכעס, ושותק, מנסים אותו מהשמיים כדי לתת לו עשירות. ענה, הפסיד. שמעתם? אני אשאל אותך עכשיו שאלה. מישהו עכשיו יודע, אם היו מגלים לך, תשמע, תשמע לי, אח שלי, שתוק. הוא בא יצועק עליך, חכה לך שם עכשיו מישהו, הוא מסתכל מאחור. הוא רואה אם אתה עונה, הוא לא נותן לך. אם אתה לא עונה, הוא בא לפה עם ג'יימס בונד, 500 אלף דולר. תגידו לי, זה ניסיון בכלל? הוא צועק עליך, ישמור אותך, אינשאללה. אתה יכול לבוא גם מחר, אח שלי? תגידו לי, זה ניסיון, זה כלום! אם אנחנו היינו מבינים, רבותיי, מה זה מניעה אחת? מה אתם חושבים שאני פרייר? אני משקיע על פרש? לא! אני משקיע בשלומי בית, לא סתם, אני יודע מה הערך של הדבר הזה, אני מבין כמה זה גדול. וזה קשה. אין לכם מושג כמה זה קשה. כי כשהם מצליחים, הם פשוט נעלמים. כשהם לא מצליחים, אתה שומע הרב, זה רק בגללך. אתה נתת לה, אתה אמרת שהיא בסדר, והיא, זה רק בגללך אתה. אתה היית איתו. ומה הייתי? משתמשים בך כמו סמרטוט וזורקים אותך. אם באמת הייתי יוסף שמקבל משהו, הייתי נפגע והולך. לא, ממשיכים הלאה. אנחנו יודעים את הערך של הדבר הזה. יודעים, הלוואי שנדע. מנסים לדעת, מדברי חז"ל, כמה הדברים האלה גדולים.